שלום לכם וברוכים הבאים לערוץ טוב וגם חג חנוכה שמח. אנחנו מזכירים לכם לצפות בנו, לשתף וגם להדהד. איתנו אלי דקל, איש מודיעין ומומחה למצרים. שלום, חג שמח. חג שמח. תשמע, אנחנו מסתכלים על עזה, מסתכלים על לבנון, מסתכלים גם על סוריה, מסתכלים אפילו לתימן ומפנים את גבנו למצרים. אני אשתף אותך שרק לפני שבוע שמעתי את אלון ליאל, מנכ"ל משרד החוץ לשעבר, מהלל ומשבח את יציבות הסכם השלום עם מצרים. האם המצרים מקיימים את הסכם השלום איתנו? הם חותרים ללא לאות לחרסם אותו עד דק, ולמעשה אפשר לומר שאחרי, והם הצליחו אחרי 45 שנות שלום, להגיע למצב שכמעט לא נותר סעיף שלא נרמס על ידם. בוא נדבר מגולת הכותרת או התמורה המעשית מלבד הצהרה והטקס החגיגי היחידה שהיה בבשר מבחינת ישראל, והיא פירוז סיני. סיני מפורזת? ממש לא. ממש לא. אתה יכול לפרט בסיני, מה קורה, מתי קרה? כן. בסיס המידע שלי הוא צילומי לוויין. המשמעות מבסיס מידע הזה שהדברים שאני אומר ניתן לבדוק אותם, וזה אולי בשונה מפרשנים אחרים שיש להם אולי סברות נהדרות, אבל אני לא בטוח שיש להם איזשהו בסיס נתונים. ולצערי, מאז שנפתחה המלחמה, מספר הצילומים שיש לי על סיני הוא מועט ומוגבל, ולצערי אין לי תמונת מצב עדכנית למה שקורה היום. אבל אני יכול לומר בבטחה שעד המצב שלפני פתיחת מלחמת שמיני עצרת, היו בסיני סדר גודל של פי 3 כוחות ממה שמותר בהסכם. אני קראתי בתקשורת שהיום הם הכניסו גם כוחות נוספים, אני לא יודע להכחיש זאת או לאשש זאת. המהלך שנוקט ממשל ביידן בימיו האחרונים, דיבור על עסקה של $5 מיליארד לסיוע להתחמשות על מצרים. אני חייב לנסות להבין, נראה אם תוכל לתרום לסיפור הזה. מה חושב ממשל ביידן? מה חושב טוני בלינקן? נגד מי הם מתחמשים? נגד האתיופים? זאת אומרת, מה הרעיון הזה לעזור לצבא שמכריז בראש חוצות שהוא מתחמש נגד בת בריתה של ארצות הברית באזור? א', יש שיקול כלכלי. $5 מיליארד זה אולי מתנה קטנה למשק האמריקאי, אבל גם כן עדיין, גם אמריקה לא יכולה לבעוט בהכנסה של $5 מיליארד כתוצאה ממחירה של משהו. במקרה הזה היא מוכרת נשק. זה לא מדובר בנדבה, מדובר בעסק. עכשיו, למה הם מוכרים להם נשק? זה צריך לשאול אותם. כן. בואו ננסה רגע להשוות בין העסקה הזו לבין העסקה שבסך הכל לפני 70 שנה או 65 שנה הציתה את המלחמה בין ישראל לבין מצרים, את המלחמה השנייה בעצם, את מבצע קדש. צריך לומר, מנקודת המבט של ישראל, הרקע למלחמה הזו היה עסקה שנרקמה בין מצרים, בין נאצר לבין ברית המועצות להספקה של תחמושת וכלי נשק בהיקף שישנו את מאזן הכוחות בין הצדדים. אתה יכול למתוח קווים בין הרקע לפריצת מלחמת קדש לבין המהלך שנרקם כעת, בין האמריקאים לבין המצרים? לא, אני לא חושב שיש קווי דמיון. באותם ימים היה מדובר בנדבה, במתנה של ברית המועצות למצרים. כאן מדובר בעסקה שמשלמים עבורה. מצרים גם היום בלי ההתעצמות והשיפור והשדרוג של הטנקים, צבאה גדול פי כמה מצה"ל, ולמעשה גם בלי ההתחמשות הזאת, אז היא לא זקוק, ההתחמשות הזאת זה לא איזשהו משהו ששובר שוויון. ממילא הם חזקים מבחינה כמותית, אני לא מדבר על רוח וסיוע מלמעלה, אני מדבר מהקדוש ברוך הוא וכל מיני כאלה, אבל בדברים שניתן למדוד אותם, הם עולים עלינו כמה וכמה.
ככה שזה לא, זה שיהיה להם עוד 500 טנקים משודרגים, זה לא מה שישנה את המצב שהיה לפני השדרוג. מה עוד שמדובר בתהליך של שנים. כן. אוקיי, אז לא מדובר באירוע שהוא באמת משנה את הכיוונים האסטרטגיים. מה שכן עשוי ליצור רושם של אירוע כזה, זה קריסת הציר השיעי, ספציפית קריסתה של סוריה, שותפתה ארוכת השנים של מצרים במשך הרבה מאוד זמן. איך קריסתה של סוריה משפיעה על היחסים בינינו לבין המצרים? תראה, המצב היום הכללי באזורנו ובעולם הוא מאוד נזיל. ברגע שמשטר סורי עם טנקים ומטוסים ואוניות מלחמה וכן הלאה קורס בגלל כמה חבר'ה עם טויוטות, זה אמור להדאיג כל משטר במרחב הזה ואולי גם בעולם כולו, שיתחיל לדאוג ליציבותו, בעיקר משטר שנשען על, לפחות בחלקו, על כידונים, כמו המשטר המצרי. המשטר המצרי אמנם הוא כרגע לא מונרכיה, אבל הוא בדרך לשם. הנשיא סיסי, מאז שהוא עלה לשלטון, ריכז בידיו סמכויות שלא היו בעבר לנשיאי מצרים. הוא הרע את התנאים לכאורה דמוקרטיים של ההמון לטובת ביסוס שלטונו, וכשהוא רואה איך שלטון קורס באיזשהו מקום בעולם ובמיוחד בסוריה, אני מניח שהוא גם דואג. מה עוד שאני עוד פעם קראתי בתקשורת, אני לא בדקתי את זה, לאחרונה היו גם הפגנות נגדו. האויב הגדול, השטן מטהרן, ציר הרשע. אנחנו מכירים אותם דרך התקשורת השטחית, מהסיסמאות הנבובות. אבל מאחורי כל אלה מסתתרת מעצמה עם היסטוריה מרתקת, תרבות ותפיסת עולם שאף אחד לא טרח ללמד אתכם. ערוץ טוב גאה מאוד להציג את סודות איראן, קורס מרתק ומעמיק עם טובי המומחים בישראל. 12 פרקים מאלפים בהנחיית אלעזר שטורם, עם אליהו יוסיאן, פרופסור דוד פסיג, דוקטור תמר אילם והפרופסור מאיר ליטבק ואחרים. לרכישה עכשיו בקישור כאן מתחת לנגן. סודות איראן. לא צריך להצטרף ל-8200 כדי לדעת את האויב. קורס סודות איראן בהפקת ערוץ טוב. אספנו לכם את מיטב המרצים והמומחים בארץ ל-14 שעות לימוד אקדמיות מעמיקות שיגלו לכם את סודות איראן. הקישור לרכישה נמצא כאן מתחת לנגן.